שלום, אני רוצה לדבר היום על פחדים וחרדות. אם יש הבדל ביניהם, האם זה משנה לנו? בואו נדבר מה עושים, איך יוצאים, כמה טיפים, כמובן הכל בתחום הרפואה האלטרנטיבית. יש שיקראו לזה פלצבו. אני רוצה לדבר על זה כי הרבה זקוקים לזה. קחו מה שאתם יכולים, אפילו דבר אחד ממה שאני אומר לכם. ישפר לכם את ההרגשה, יהיה זה שכרי. פחד זה בעצם ממשהו עתידי שאמור לקרות. אני לא יכול לפחד היום ממה שפחדתי בעבר. חרדה לעומת זאת קרה באיזשהו אופן אירוע בחיים שלנו, חווינו את זה בעוצמה, המוח זוכר את זה, הוא זוכר את התמונה, כל טריגר, כל כפתור שדומה לאותו אירוע עלול להדליק לנו את כל הסיפור עוד פעם. אפילו יכול להיות שלא היה כלום באותו יום, סתם פתאום זה עובד. אז בקטנה איך זה עובד ומה אפשר לעשות? אז קודם כל, אם אני מפחד ממשהו מסוים, כיוון שפחד זה מעתיד, אם אני מפחד מכלב או מחתול שאמור לעבור ברחוב, אני פשוט לא אעבור ברחוב, וזהו, סיימתי את העניין. חרדה לעומת זאת, אנחנו לא יודעים ממה זה. מה קרה? מה אתה חרד? אין שום דבר. אין כלב בחוץ, מה אתה חרד? הוא לא יודע להסביר. בגלל שזה יושב על אירוע ראשוני, עד שלא נגיע לאירוע הראשוני ונבטל אותו, הגוף זוכר איך להשתמש באירועים שבן אדם חווה התרגשות יתרה. תחשבו על זה, ששתי אחיות שלא ראו אחת את השנייה, 50 שנה, ואחות הגיעה, הבנות של אותה האמא שבאה לפגוש את אחותה, ישמרו עליה, ואם היא מבוגרת, ישמרו עליה יותר. למה היא אמורה אולי לעבור את כיף שיזעזע אותה, יכולה להתעלף, יכולה לבית ההכרה? ולמה? כי הגוף עובר עכשיו אירוע מרגש מאוד. זה בדיוק כמו אירוע מפחיד מרגש, אירוע נקרא לזה שלילי. כל ההבדל הוא בפירוש. פה פירוש טוב, פה פירוש לא טוב. אדם שעומד על במה ובא להרצות, הוא גם עובר איזשהו אירוע שמשפיע עליו עם דופק גבוה, עם זיעה מוגברת, חיוור, פחד, מה קורה בפנים. לעומת זאת, אחרי שהוא סיים את האירוע בהצלחה, הוא לא יכול עוד יומיים להתחיל לראות ולפחד ממה שהיה, הוא יכול, אבל זה לא קורה בפועל. לעומת זאת, בחרדה, המוח כאילו מביא את זה שוב פעם, מדמה אירוע לאירוע, נקרא גשטלט, הוא אומר, זה דומה לזה, פה יש את המרכיבים שהיו שם, יאללה מסיבה. לך תעצרו את המסיבה הזאת עכשיו. אז מה זה בעצם חרדה? מעל הכליות יש לנו בלוטה שנקראת יותרת הכליה. היא מפרישה כמה חומרים, דופומין, שזה בעצם כימיקל שאנחנו מרגישים סוף סוף חזרנו למצב, הוא מתערבב בדם ומרגיע אותנו. הבלוטה מפרישה גם קורטיזול, שהוא יותר אקשן. הוא עולה למעלה, מתערבב בדם ועולה למעלה, היפוקמפוס, היפיפזה למעלה, בלוטות למעלה, שיושבות לנו ככה מאחורה, המגדלה מאחורה, עוד יותר מתחת, ומקבלות את הדבר הזה. בעצם מוכנות לפעולה, וגם נור אנדרנלין, שזה בעצם פצצת אנרגיה בתוך הגוף. עכשיו כל זה מופרש ונמצא בתוך הדם. דופומין באותו זמן לא מופרש, כי הגוף בעצם רוצה לצאת לפעולה. למה עשו את זה? בגלל שאם יש אש, אני לא אומר לעצמי, רגע, מה אני אמור לעשות? למי לחייג? אני אמור חלילה להיות משותק. אז מה אני עושה? הגוף מפריש את החומר הזה לבד, הוא כאילו על אוטומט, מערכת עובדת, שאני אוכל לצאת לפעולה וממש לבצע אותה בלי לחכות. אז מה עושים? כי הרי כשיוצאים מאיזון, אין דופומין מספיק בגוף, ולאט לאט עם הבן אדם תקופה ארוכה, הוא חרדתי, ותקופה ארוכה כבר נכנס לדיכאון, הבלוטה הזאת לאט לאט כאילו יוצאת מכושר, ואז צריכים לקחת כל מיני חומרים חיצוניים, כימיים, שיפרישו אותה בכוח, שיגרום גם לסרטונין להפריש, ובעצם שהגוף יחזור לאיזון. מי שרוצה בדרך טבעית, כמובן המלצה בלבד, מה עושים בשביל את כל העסק הזה להרגיע? אז קודם כל נבין שמי שחווה התקף חרדה, הוא הרגיש שבעצם כאילו הקיבה לוחצת, השרפת, הכל לוחץ, אין אוויר. והוא נושם בצורה לא מבוקרת, הוא מכניס פעימות קטנות של אוויר, ואז יש לו יותר מדי חמצן בפנים, והוא לא מוציא פחמן החוצה, כביכול, כמו שנסתום אגזוז של רכב. מכניס דלק, נותן גז, ולא מוציא לכלוך, הלכלוך נמצא בפנים. המון המון לכלוך מצטבר, יורד ושוקע למטה, והבן אדם באמת מפוצץ. במשהו שלא יוצא החוצה, זה נמצא בתוך הגוף, פלוס כל ההורמונים האלה של הדחק והאקשן. עכשיו, שמישהו יבוא חכם ויגיד לו, תירגע, כך אוויר, יהיה בסדר. איזה כך אוויר? הוא מפונצ'ר באוויר, איך שאומרים. מה עושים? קודם כל, חרדה זה סרט דמיוני למשהו שאמור לקרות. אנחנו לא יודעים מה זה. הוא הולך לבית חולים, עושה את כל הבדיקות, יש לי בעיה בלב, יש לי בעיה פה, לוחץ לי פה, לוחץ לי שם. אדוני, אין לך כלום. יש לי. אז נותנים לו איזה כדור רגע, לך תירגע. בעצם צריך להבין שהוא חווה פה משהו שזה עדיין קיים. הסרט הזה עדיין נוסע לו מצד לצד. הוא צריך לבוא בלילה בשקט ולהוציא את השקע. לא מספיק, כי ברגע שסגרנו את המסך המפחיד, עדיין אין לנו מסך אחר ורוד במקומו. כמובן שחייבים לעשות עבודת שטח, ללכת לאירוע הראשון, לבדוק על מה זה יושב, לבטל את ההקשר במוח,
בין אירוע לבין טריגר שידליק לנו בכל פעם משהו שיהיה דומה למה שהיה באירוע הראשון שסתם פתאום ידלק. ומה אנחנו יכולים לעשות באופן טבעי? לגרום לדופומין, שהוא בעצם הכימיקל שירגיע את כל העסק, שבן אדם יחזור להיות במצב מאוזן. אז דבר ראשון, להפחית בסוכר. דבר שני, להימנע מקופאין. באותה תקופה, פחות קפה. סיגריות שמצירים את כל העורקים, עושים הסתיידות, להוריד. הלחץ דם עולה, תזכרו, לחץ דם עולה, סוכר עולה, נשימות לא תקניות, הפעימות, הלב, הדופק כל כך מהר, המשאבה של הלב, היא עושה פעימות כל כך מהירות וקטנות, שלא עולה מספיק דם, עם חמצן, למוח, ברור שהכל מתחיל להיות ברעידה כזו, ויש זיעה, ויש דופק, ובן אדם בטוח שזהו, הוא עוזב את העולם. והנה, זה כבר קרה לך לפני 20 שנה, ואתה עדיין חי, אתה עדיין חיה. תבינו שמישהו עובד עלינו. מי זה המישהו הזה? התמונה הראשונית. אז הורדנו סוכר, הורדנו קופאין, אנחנו צריכים טרוזין. טרוזין יש בשקדים, תפוחים, אבטיח, ביצה קשה, עוף, בשר. יש כאלה אומרים שבבשר יש כל מיני חומרים, הורמונליים, מעבר למה שצריך. אני לא נכנס לזה, אני לא תזונאי, ואני רק ממליץ בלבד. כמובן, כל מה שאני אומר, בדקו לבד עם הרופא שלכם. אנחנו חייבים ב-12, למי שחסר. ויטמין E, ויטמין C, קצת D, שמש אנחנו צריכים שייכנס לנו, שיתחיל כל החומרים שחסרים. מגנזיום מאוד עוזר. אפשר באופן טבעי לצרוך מגנזיום. מגנזיום מרחיב את כל הכלי דם, והדם יזרום כמו שצריך. הוא לא יחנוק, לא תהיה הסתיידות. יזרום דם. בעצם אנחנו רוצים דם וחמצן בכל הגוף. לישון בזמן. גם אם קשה לכם, תנסו. השלושה ימים הראשונים, אחרי שהתרגלתם לישון רק עם איזה כדור שינה, תנסו להיפטר ממנו. כל החומרים האלה מזיקים. היום הראשון יהיה קשה, יום השני עוד, אבל אחרי שלושה ימים הגוף יחזור לאט לאט לסדר הרגיל והוא ירוויח את המלטונין שהוא נמצא דווקא מתחיל מהערב. אנחנו נקום כמו שצריך. שתו מספיק מים ביום, שיהיה מספיק דם בתוך הגוף, מספיק חמצן, מספיק מינרלים. בננה, אשלגן, אגוזי מלך. יש לנו תה או זרר שמרגיע מאוד, מרחיב את הנימים. ננקה את המערכות הדם, את המעברים. תקראו על זה לבד. אני רק ממליץ, אנחנו צריכים לדאוג חומר משמר. בכל מיני קופסאות, תזכרו, בחומר משמר זה חומר. יש בו כימיקלים. יש בו דברים שמזיקים. זה יושב הרבה זמן במדף. לפעמים זה גם משבש את העסק הזה. והכי, הכי, הכי חשוב, ריצה. פעילות מאוד מוגברת שהדופק יהיה באמת חזק. מה קורה? כשאנחנו לבד מרימים את הדופק, לבד כל המערכת עובדת, אבל זה באופן מבוגר, זה כמו שהאחות שדיברנו פוגשת את האחות. המוח אומר, כרגע זה אותו דבר. לחץ דם עולה, הכל עולה, הכל עובד, קורטיזול, נור אדרנלין. אבל מה? הפירוש הוא, פירוש שונה. פה אני בונה את עצמי, אני מכין את עצמי. אז הדופק המהיר לאט לאט נהפך ויהיה דופק מתי שהלב יירגע, הוא ידע להירגע לעבור ממצב למצב ממש הרבה יותר מהר. ויהיה פעימות גדולות. אז דם יזרום מלמעלה עד למטה, אנחנו נרגיש את כל הגוף. אל תוותרו על פעילות, לא הליכה. מה שאתם יכולים, ומי שיש לו בעיות בברכיים, לכו על שחייה, תרגישו את הדופק עולה. עדיף 20 דקות ביום, אבל שיהיה כל יום, מאשר 3 פעמים בשבוע או פעמיים בשבוע, שעה וחצי, ולסחוב ולעשות. כי אנחנו צריכים שהדופומין יופרש עד שהבלוטה תתרגל, להפריש לבד את עצמה, וכן הסרטונין יעבוד. יש עוד כמה דברים, אני אשאיר את זה לפעם הבאה, כמובן עוד הרבה טיפים, אני מקווה סרטון הבא. לתת לכם עוד משהו בנושא הזה. הכל בצורה טבעית, תתייעצו עם הרופא שלכם, עם התזונאי שלכם. בהצלחה לכולם, אל תשכחו להוציא את התקע, תפסיקו לראות את הסרטון הדמיוני שעובד עלינו. בהצלחה.